להמתין, נשים במצב המתנה. תראו, זה דפוק, אתה תעזוב את כאילו בא. מה אתה עושה לעודי? אני שולח ליורם בדואר. אל תעשו בלגן, דור, עזוב. יש לך שני זוויות, אחי. עזוב כבר את זה, חלום בטוח. אתה, תוריד את הטלפון לנג'ר. תעוד. אין אמר. תנוף. פאפ. יואו, איזה קצני נגיד לפתוח ולסגור את זה. אאוטלוק. הכל מתועד, אל תדאג. הכל יש שני זוויות. זוז את העצמך לדום. סתם. אתה מתועד? בוא נשרוף את האוטו. כן. דור אמר כן. כולך בזה. דור אמר כן. טוב, אז אני קצת. את השירים? לא בא.